הנה הפוסט שפרסמה אמש תנועת מרץ בעמוד הפייסבוק שלה, קצת ארוך, אבל שווה כל מילה. ביממה האחרונה, בעקבות ציוץ של מישהי בטוויטר, מסתובב גל שמועות על בכיר במרץ שיושב במעצר בית על אונס ילדה בת 13 של חברים, ושכל מרץ מגיעה אליו לביקורי ניחומים. מאחר שיש צו איסור פרסום של בית המשפט בפרשה, נמנענו מלהתייחס אליה עד כה. אבל גל השמועות ממשיך וחשבנו שהגיע הזמן לעצור אותו. הנה האמת, לפני כחצי שנה, בעל תפקיד מטעם מרץ הוא אשם בעבירות מין חמורות בקטינה. ביום שבו התגלו החשדות ולאור חומרתם המזעזעת, פנתה יושבת ראש מרץ זהבה גלאון לבית הדין של המפלגה, ועתרה להורות על הדחתו מחברותו בכל מוסדות המפלגה בהם נבחר לכהן, ומכל תפקיד בו הוא משמש מטעם מרץ. ימים ספורים לאחר מכן התקבלה העתירה, והאיש הושעה מכל תפקידיו במפלגה. בית הדין של מרץ ציין כי כל עוד יש צו איסור פרסום שהוצע על ידי בית המשפט, יש לקיים את הצו ולא לפרסם את העתירה, הבקשה להשעיה והצו שניתן עד שיוסר צו איסור הפרסום של בית המשפט. אנחנו אומרים שלום ולילה טוב לדלית סוטר. דלית, שלום, לילה טוב שלום לך. שלום, אומר. נדמה לי שצופנו מכירים אותך בשם גלי בת חורין. גבח. כן, גבח, מייסדת פורום קפה שפירה להשבת ההיגיון לשיח. נכון. גלי, את בעצם, גלי אני אומר, דלית, את בעצם במהלך השבוע הזה בטוויטר ובפייסבוק ככה מנסה להוציא את הסיפור הזה לאור באיזשהו אופן, על סמך איזשהו מידע שאנחנו שומעים גם כמובן על רקע פרשת גרוניך. כן, מישהו מאוד מתעצבן מהעניין של פרשת גרוניך. לחש לי לאוזן ככה וככה, העליתי שאלה. ובאותו רגע ששמי הגיהנום נפתחו עליי. כלומר, את אומרת, אני יודעת על איזושהי פרשה שקשורה במרץ. אני שאלתי. שאלתי, מה קרה, ציטטו אותי במדויק, שאלתי, מה קרה עם אותו בכיר שככה וככה וככה. תוך שניות נשלחו אליי פוליטרוקים מטעם העיתון, והגיעה לי תגובה כזאת, את שקרנית? את מפזרת כזבים? את פייק? אני לא פייק, הנה אני. תכף נראה את התגובה של העיתונאי יהודה שוחט מידיעות אחרונות שאת מדברת, אבל אני רוצה ברשותך לחזור לרגע לחודש מרץ, ולבקש מעידן הבמאי שלנו להראות לנו פרסום שהיה בוויינט בפרשה הזו, שנבין פחות או יותר, הנה, זה הפרסום, בכיר בהסתדרות, מואשם בעבירות מין בילדה, זה בחודש מרץ 2017. ותשים לב שאין שם, אין שם מרץ. עכשיו, אני לא רוצה להגיד שום דבר על התפקיד, אבל להגיד בהסתדרות זה כמו להגיד שגריר של מדינה בלי להגיד איזה מדינה. עכשיו, בוא נתייחס רגע ל... צוחקת, כן. לפוסט של מרץ, בגלל ש... זה באמת... זה בדיחה. קודם כל, הוציאו עכשיו, טענו עד עכשיו שהיה צו איסור פרסום ולכן לא יצאו. אבל הנה, אתם רואים, אפשר לצאת בדיוק בהודעה כללית ולא קרה שום דבר. לא, אבל גם את אומרת יותר מזה, את אומרת עצם ההגדרה שמרץ בעצם מתייחסים כאן לאיזה גל של שמועות בטוויטר, מה גם שזה לא שמועות, זה אגב זה עובדות. לא, כן, עכשיו, כשאתה אומר גל של שמועות, זה נשמע לכאורה כאילו גל של שמועות לא נכונות, אבל הרי כרגע אישרתם שזה נכון, אז ברגע זה מה זה משנה אם זה בעל כנפי ינשוף? טוב, אז יש בסיס, ויש כתב אישום, ויש אישומים חמורים. את מצליחה להבין למה בעצם הסיפור הזה הושתק, ולמה רק בעקבות הלחץ שלך, בעצם הסיפור הזה, ההודעה הזאת של מרץ יצא רק אתמול, אנחנו מדברים על פרשה שמתגלגלת כבר 7 חודשים. אני לא לחצתי, ואני רוצה להגיד לך שזה לא התפקיד שלי ללחוץ. אני בסך הכל פרסמתי משהו בטוויטר. עכשיו, מסתבר שזה היה, זה כנראה, היה שסתום של משהו שכל כך עמד להתפוצץ, שברגע שאני פרסמתי, ברגע שאני העזתי לפתוח את הפה, אז כל העיתונים התלבשו על זה. אבל אני רוצה לשאול אותך דבר כזה. תסביר לי איך בארגון גדול, כמו מרץ, כמו מפלגה, שיש לה מוסדות, פתאום בבת אחת נעלם, דרך אגב, תשים לב לכל הריטוריקה הזאת, היא אומרת לך, היא אומרת כאן בפוסט, בעל תפקיד. זה נשמע כאילו היה נהג של זה, לא. אבל שנייה אחרי זה היא מסבירה שהוא הודח מכל התפקידים שלו ומכל המוסדות שבהם הוא היה. זאת אומרת, אתה מבין שהיא מאשרת לך כבר שהוא היה בעל תפקיד? לא, אבל גם יותר מזה, אנחנו גם שואלים את עצמנו, למה דבר כזה קורה בתוך מרץ, שזאת מפלגה שצריך לומר באמת, חברות הכנסת
הכנסת שלה עומדות בחזית המלחמה נגד עברייני מין לא פעם, ושום הודעה מאף אחת מהן, לא מתמר זנדברג, לא מזהבה גלאון, לא מחברת הכנסת מיכל רוזין שביקשנו אותה אפילו לראיון, מי שהייתה יושבת ראש מרכז הסיוע לנפגעות תקיפה מינית, אף אחת מהן לא אומרת כלום במשך כמה חודשים. היה צו איסור פרסום, כן? אבל, אוקיי. אבל, אני רוצה, לסיום, אני רוצה, לא, אני רוצה לשאול אותך דבר כזה. איך מסתירים, תחשוב על זה שבארגון הזה, הפונקציונר מאוד מאוד בכיר שעסוק בכל מיני דברים, פתאום נעלם. איפה חרושת שמועות, בתוך הבייס עצמו, בתוך המפלגה? איפה אנשים שמרחלים, אנשים שמרעננים? תחשוב איזה טרור היה צריך להפעיל במשך שבעה חודשים להשתיק את הפרשה הזאת. והנה מה שכתב לך, העיתונאי יהודה שוחט, לא בכיר, לא מרץ, כן, לא אונס אלא הטרדה. טוב, אלה הדברים. אני מודה לך מאוד, דלית, שבאת אלינו. תודה רבה.